80% מהמטופלים מחפשים את הרופא הבא שלהם בגוגל, זה כבר לא חדש. ואם אתר של רופא לא שם, הם פשוט לא מגיעים אליו. האינטרנט הפך להיות המקום שבו מטופלים מחפשים תשובות. אם מרפאה מסוימת לא מופיעה בתוצאות הראשונות, הבמה נשארת למתחרים, כי הם פשוט מופיעים בדף הראשון. וזה לא אומר שהרופא לא טוב, וזה לא אומר שהרופאים האחרים טובים יותר, הם פשוט מופיעים בדף הראשון. קידום אתר זה כמו, אם נדמה את זה לשלט חוצות, שלט חוצות דיגיטלי שעובד בשביל הרופאים 24/7. זה הערוץ הכי אפקטיבי למשוך את המטופלים המדויקים שהם רוצים, אלה שבאמת צריכים את המומחיות שלהם. למשל, מטופל שמחפש מומחה להחלפת מפרק ירך, אז במי לדעת איך הוא יבחר? ברופא שנמצא בעמוד הראשון או ברופא שנמצא בתוצאה 15? הרבה פעמים נשאלת השאלה, למה להשקיע בקידום אורגני, כשאפשר פשוט לשלם לגוגל, למודעות ולהגיע לעמוד הראשון. התשובה היא פשוטה, קמפיין ממומן עובד כל עוד משלמים לגוגל, אבל קידום אורגני עובד כל הזמן. עכשיו, היתרון הגדול בשילוב של קידום אורגני וקמפיין ממומן בגוגל אדס הוא שטח הנדל"ן שאנחנו מקבלים בדף הראשון. ככל שרופא יופיע יותר פעמים בדף הראשון, כך גם גובר הסיכוי שיהיו לו יותר פניות.